קמ"ח. כן. זה עשינו. זה עשינו, נכון, קמ"ט. ואחר שבאנו לכאן, אפשר ליתן איזה מושג והבחן בדלת העולמות הנודעים בחוכמת הקבלה, בשמות אצילות, בריאה, יצירה, עשייה של הקדושה, ובדלת העולמות הביע של הקליפות. הערוכים בסוד זה לעומת זה, לעומת הביעה דקדושה הנ"ל. ותבין כל זה מהביאור הנ"ל, בדלת הבחינות של השגת השגחתו יתברך, ומדלת המדרגות של האהבה. ונבאר מתחילה את דלת העולמות הביע דקדושה, ונתחיל מלמטה מעולם העשייה. כן. זה מה שהוא מזמין אותנו לגילוי העולמות אצילות בריאה יצירה עשייה, מלמטה למעלה. בבקשה. עוד קנ"ן. כי הנה נתבהרו לאל בית הבחינות הראשונות של ההשגחה מבחינת הסתר הפנים, ותדע ששניהם הם בחינת עולם העשייה. כי על כן מובא בספר עץ חיים, אשר עולם העשייה רובו רע, וגם אותו מיעוט טוב שישנו בו, מעורב גם כן יחד עם הרע, בלי להכירו. עד כאן לשונו. פירוש, כי מצד ההסתר האלף, נמשך שרובו רע. דהיינו, האיסורים והמכאובים שמקבלי ההשגחה הזאת מרגישים, ומצד ההסתר הכפול, נמצא גם הטוב מתערב ברע, ואין הטוב ניכר לגמרי. כנ"ל דיבור המתחיל וההסתר. והבחינה הראשונה של גילוי פנים, היא בחינת עולם היצירה. ועל כן מובא בעץ חיים שעולם היצירה חציו טוב וחציו רע. עד כאן לשונו. דהיינו, שהמשיג הבחינה הראשונה של גילוי פנים, שהיא בחינה א' של האהבה התלויה בדבר, המכונה רק תשובה מיראה, הוא נקרא בינוני, והוא חציו חייב וחציו זכאי. והבחינה השנייה של האהבה, שהיא גם כן תלויה בדבר, אלא שאין שום זכר ביניהם מהיזק ורע כלשהו, וכן בחינה ג' של האהבה, שהיא בחינה א' של אהבה שאינה תלויה בדבר, הנה הן שתיהן בחינת עולם הבריאה. ועל כן מובא בעץ חיים שעולם הבריאה הוא רובו טוב ומיעוטו רע, ומיעוט הרע אינו ניכר. דהיינו, כמו שמבאר לאל בפירוש הברייתא, שמתוך שהבינוני זוכה למצווה אחת, הוא מכריע את עצמו לכף זכות, שנקרא משום זה רובו טוב, היינו בחינה ב' של האהבה, ומיעוט הרע, שאינו ניכר שישנו בבריאה, נמשך מבחינה ג' של האהבה, שהיא אינה תלויה בדבר, וגם כבר הכריע את עצמו לכף זכות, אמנם עדיין לא הכריע את העולם כולו, שנמצא מזה שמיעוטו רע, כי עדיין אין האהבה הזו בבחינת נצחיות, כמו שמבאר שם עיין שם היטב. אמנם אין המיעוט הזה ניכר, כי עדיין לא ירגיש שום רע והזק אפילו כלפי אחרים.
ובחינה ד' של האהבה, שפירושה אהבה שאינה תלויה בדבר, וגם היא נצחית, היא בחינת עולם האצילות. וזה שכתוב בעץ חיים, שבעולם האצילות אין שום רע כלשהו. ושם סוד הכתוב, לא יגורך רע. כי אחר שהכריע גם את העולם כולו לכף זכות, הרי האהבה נצחית ומוחלטת, ולא יצויר עוד שום כיסוי והסתר לעולם. כי שם מקום גילוי הפנים לגמרי. בסוד הכתוב, ולא יחנף עוד מורך, והיו עיניך רואות את מורך. כי כבר יודע כל עסקיו של הקדוש ברוך הוא עם כל הבריות, בבחינת ההשגחה האמיתית, המתגלה משמו יתברך, הטוב והמיטיב לרעים ולטובים. טוב, זה בעצם הוא צייר לנו את הדרך ההתפתחות שלנו בהשגת ההשגחה העליונה שאנחנו צריכים להשיג. עוד קנ"א. עוד קנ"א, ובזה תבין גם כן בחינת ד' העולמות הביאה דקליפה, הערוכים לעומת הביאה דקדושה, בסוד זה לעומת זה עשה אלוקים. כי המרכבה של הקליפות דעשייה היא מבחינת הסתר הפנים בבית דרגותיה, שמרכבה היא שולטת כדי לגרום לאדם שיכריע הכל לכף חובה, חס ושלום. ועולם היצירה דקליפה תופס בידיו את הכף החובה שאינה מתוקנת בעולם היצירה דקדושה, ובזה שולטים על הבינונים, המקבלים מעולם היצירה, כנ"ל. בסוד זה לעומת זה עשה אלוקים. ועולם הבריאה דקליפה, יש בידיהם אותו הכוח כדי לבטל את האהבה התלויה בדבר. דהיינו, רק לבטל את הדבר שבו נתלת האהבה. והיינו, הבלתי שלמות שבאהבה דבחינה ב'. בעולם האצילות דקליפה, הוא שתופס בידיו אותו מיעוט הרע שאינו ניכר שיש בבריאה, מכוח בחינה ג' של האהבה, שאף על פי שהיא אהבה אמיתית, מכוח הטוב והמיטיב לרעים ולטובים, שהיא בחינת אצילות דקדושה, עם כל זאת, כיוון שלא זכה להכריע באופן זה גם את העולם כולו לכף זכות, יש כוח ביד הקליפה להכשיל את האהבה, מכוח ההשגחה על האחרים. אולי עוד פעם לקרוא. שוב אות קנ"א. כן. ובזה תבין גם כן בחינת ד' העולמות, הביאה דקליפה, הערוכים לעומת הביאה דקדושה, בסוד זה לעומת זה עשה אלוקים. כי המרכבה של הקליפות דעשייה, היא מבחינת הסתר הפנים בבית דרגותיה, שמרכבה היא שולטת כדי לגרום לאדם שיכריע הכל לכף חובה, חס ושלום. ועולם היצירה דקליפה
תופס בידיו את כף החובה שאינה מתוקנת בעולם היצירה דקדושה. וזה שולטים על הבינוניים המקבלים מעולם היצירה, בסוד זה לעומת זה עשה אלוקים. ועולם הבריאה דקליפה, יש בידיהם אותו הכוח כדי לבטל את האהבה התלויה בדבר. דהיינו, רק לבטל את הדבר שבו נתלת האהבה. דהיינו, הבלתי שלמות שבאהבה דבחינה ב'. ועולם האצילות דקליפה הוא שתופס בידיו אותו מיעוט הרע שאינו ניכר שיש בבריאה, מכוח בחינה ג' של האהבה, שאף על פי שהיא אהבה אמיתית, מכוח הטוב והמיטיב לרעים ולטובים, שהיא בחינת אצילות דקדושה. עם כל זאת, כיוון שלא זכה להכריע באופן זה גם את העולם כולו לכף זכות, יש כוח ביד הקליפה להכשיל את האהבה מכוח ההשגחה על האחרים. שאלה לי